ואני בת 13, אני גרה בהוד השרון, ואני חניכה בכנפיים של קרמבו. שמי נועה, ואני אמא של יערה דהב, אנחנו גרים בצפון תל אביב. ומחכים לבואה. כשנולדתי, גילו שיש לי גב עקום. שעמוד השדרה שלי הוא לא ישר, הוא כזה ככה נוטה הצידה. יערה ילדה עם שיתוק מוחין, CP, עם לקות ראייה קשה ועם לקות שמיעה דו-צדדית בינונית חמורה. יערה לא עצמאית בשום פעולה מהפעולות היום-יום שלה. יערה לא עומדת לבד, יערה הולכת רק בעזרה ותמיכה. היא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח. אנחנו משחקות, מציירות, עושות מורלים, שירים. ביום שלישי, כשאני יודעת שיש פעולה, אני ממש מחכה לאחר הצהריים, עד שההסעה תגיע ותיקח אותי לסניף. כנפיים של קרמבו בעצם מאפשרת ליערה פעם בשבוע לצאת מהבית. להיות במקום שהוא חם ומחבק ואוהב ומקבל מצד אחד, ומצד שני הוא לא ההורים והוא לא המשפחה והוא לא מטפלים, אלא הוא ילדים ונוער בדיוק כמוה, עם המון המון שמחת חיים והמון אנרגיות. שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה.